אהלן חברים, טוב, אחרי שעלה פה קצת הנושא של ריקון 1, זאת הריקון 1 הישנה והראשונה נושנה שלי. עשיתי את המון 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 הרבה מאוד טיולים בעבר, בעיקר יוצאת איתי למסעות אופניים, וזה כיף כי היא מאוד מאוד קלה, אין לה ליינרים בפנים, היא חלקה מאוד, להב 4 אינץ', פלדת XHP, CTS XHP, ומה שהופך אותה לכזאת נעימה, העובדה שהיא לא יקרה במיוחד, העובדה שהיא חזקה ברמות מטורפות בגלל הטריאד לוק, אפשר לסמוך עליה לעשות כמעט כל עבודה שאתה אי פעם תרצה, לדעתי, ממש משהו שמתקרב לפיקס בלייד. עם כל זה, יש לה יכולות חיתוך מדהימות. הסכין הזאת לא שחזה פעם אחת אפילו, והיא שנתיים יוצאת איתי רכיבות אופניים. עובדת הרבה, מלקטת, חותכת עשבים וכו' וכו'. עלתה השאלה של החוד, תראו כמה הוא דק. עלתה השאלה, מה קורה לחוד, אם הוא מצליח להיות עמיד, או שהוא חלש וכו'. והאם הסכין יכולה לפתח כתוצאה מעבודה חופשים, כרגע כמובן אין חופש בלב. אם תסתכלו פה טוב טוב באור, הנה, תראו שעם הסכין הזאת ספציפית כבר עשיתי בטונינג, דפקתי על הסכין פה ושום דבר לא התפתח, לא חופשים ולא כלום. עכשיו סתם כדי להראות לכם כמה החוד חזק, אז אני עובד עם הסכין בתוך, תכף תראו, אקליפטוס. עכשיו, אקליפטוס זה עץ מאוד מאוד חזק ודחוס, יש כמובן חזקים ודחוסים ממנו. אני עובד בקדימה של המצלמה, לכן הרבה יותר קשה לי להגיע לאחיזה נכונה, אבל בואו נסובב אותו קצת ככה בשביל החוד, בשביל הנעים של החוד. אתם שומעים את הרעש הזה? פשוט חופר בתוך העץ. זאת לא עבודה נכונה חברים, כן? זה לא עבודה נכונה לסכין. סכין לא אמורה לעשות את כל הדברים האלה, סתם נטו בשביל הפן, בשביל לבדוק. עכשיו, אחרי שחפרתי, אני מוציא חומר צורה פשוט ששמה המון לחץ על החוד. עכשיו גם את זה לא עושים עם סכין, אוקיי? מה שאני עושה, אני דופק עם הבולץ, תראו את הידית, דופק עם הבולץ על הבלטות. עכשיו אחרי שזה נינץ, תסתכלו כמה זה נינץ. עכשיו בואו נוציא את העץ, אוקיי? יוצאנו פה חתיכה הגונה של עץ בתנועה צידית על החוד. כן, יקיריי, חושב שהחוד הזה אפשר לקרוא לו עמיד. עכשיו בואו נראה מה יש לנו על הסכין. בוא נדלף איתה קצת. שמעתם את זה? סכין פגע ברצפה. עץ מאוד מאוד לא קל לגילוף.
מצטער על התמונות לא כל כך מרוב כזאת סכין גילוף, כן? והסכין הזאת במשך שנתיים לא הושחיזה שנתיים עכשיו שהגיע הזמן שהיא תלך לגיא גיטליס כמו שאתם רואים עובדת ועובדת ועובדת עכשיו ריקון 1 רבותיי, אני רק אעשה לכם רק הדגמה נוספת